לאט בסיבוב, לאט, חזק, עוד אחד. נו, אז תן גז, תיישר את ההגה. חכה. ופול גז, פול. יש פה היום אימוני אנדורו, יש פה מסלול מכשולים. אולי מסלול מכשולים, קומפלט כאילו. יש שם אימוני אנדורו של המועדון. סע! לא לעצור, עוד, עוד, סע. יופי, תעשה את הסיבוב, כל הכבוד. יופי. עוד גז, עוד גז, עוד.